כעדי הפיצוצים אנחנו רוצים לחזור חזרה לאחד הקרבות באמת היותר הירואיים. ביום הראשון, בשעות אחרי שבעצם פורצת המלחמה הזו והטבח הזה, וכבר מבינים פחות או יותר את תמונת המצב, בתחנת המשטרה בסדרות התנהל קרב אדיר בין מחבלים רבים לבין כוחות שמגיעים לשם. היו שם שוטרים, היו שם אנשי קומנדו, היו שם יחידות מיוחדות, היו שם לוחמים. היה שם קרב מאוד מאוד גדול על תחנת המשטרה בסדרות. מצטרפת אלינו אף פקד מלי שושנה, שנלחמה בשבעה באוקטובר תחנת המשטרה בסדרות. שלום לך. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. בואי תחזירי אותנו ליום הזה, לקרב הזה, לשעות הדרמטיות שם בתחנת המשטרה בסדרות. טוב, היום מתחיל, כפי שידוע לכולנו, בסביבות 6:28, מתחיל ירי מסיבי, ירי רקטי מסיבי לכיוון הארץ, לכיוון שדרות. אנחנו כבר מתורגלים, אני גרה באשדוד, באתי באשקלון, באותו יום תגברתי קצינה תורנית את תחנת שדרות. מתורגלים שיש ירי, מפסיק, אנחנו יוצאים, מצילים, מכילים את האירוע וחוזרים לשגרה. באותו יום זה היה קצת יותר ארוך, היה ירי מסיבי כ-6 דקות, עם הפסקות מינוריות כזה שמצאו אותנו, יוצאים מהממד, נכנסים לממד, משהו כמו משחק ים יבשה כזה. לאחר כאיזה 6 דקות יש הודעה של נפילה של טיל באחד מרחובות העיר, אני מוציאה ניידת למקום שתיתן לי מענה, ובמקביל אנחנו מקבלים הודעה לחדירה של 5-6 סירות מחבלים לחוף זיקים. אני עולה בגל מול גם מפקד תחנת אשקלון, אנחנו באותו גל שיגור. עדי, שמעת, אתה יודע משהו? אז אמר, בואי נכיל את האירוע מול המחוז, אם זה באמת ככה, צריך להכריז על פקודה של פרש פלשת. מנסים לקבל דיווחים, במקביל לניסיונות שלנו, אנחנו קוראים בקשר כבר הודעה של רן לבן, נחטף מחוף זיקים על ידי מחבלים. הוא יוצא לכיוון הארץ, לכיוון שלנו. אנחנו מבינים שמירי תלם אנחנו נכנסים לאירוע של פחה. במקביל, פקד המחוז מכריז על הפעלת פקודת פרש פלשת, שזו פקודה שמתחמת את כל המחוז במחסומים הרמטיים, ולא נותנת לאף אחד לא להיכנס ולא לצאת מהמחוז שלנו. אני יוצאת לרכב שלי לקחת האפוד, במקביל מגיע קצין החקירות של התחנה, הוא נכנס לתחנה להתארגן, אני כזה מדדה לכיוון התחנה, פתאום אני שומעת רעש של רכב מגיע. עכשיו אנחנו מדברים על שבת בבוקר, סוכות, לא אמורה להיות נועה של כלי רכב, בטח לא ברבע לשבע בבוקר. טוב, אני רואה איזה טנדר לבן, מחנה מולי, עליו 5-6 חמאסניקים, בנדנות לבנות על הראש, נשק ארוך דווח מקדימה, מסתכלים עליי, אני מסתכלת עליהם, אני כזה, בתחקיר שעשיתי מול קצין האגם, הוא לא סיפר לי שיש איזה צילומים של פרק של פאוד החדש בסדרות. ואני חייה להקל שזה לא זה, זה סיפור של החיים שלנו, ואני רצה לתוך התחנה, צריכת לשוטרים שלי מחבלים, כולם לרוץ לגג, במקביל הם כבר יורים טיל RPG לקומה השנייה של התחנה, ואנחנו רצים לגג, יחד איתי עוד 5 שוטרים ושוטרת, אנחנו מצליחים חלק מאיתנו להיכנס דרך חלון, חלק מאיתנו אחרי שאני שובר את מנעול תלייה להיכנס דרך הדלת, ואנחנו מתארגנים על הגג. אביעד מסתכל מעבר לגג, ואנחנו פתאום רואים שזה לא 5-6 חמאסניקים, בדיעבד דובר כבר על כ-26, שכבר מעקפים את התחנה ונמצאים בתוך התחנה, אביעד יורה עליהם, הם מבינים שאנחנו על התחנה ומתכנסים לתוך התחנה. במקביל כמובן יש את כל הכוחות כבר מסביב, פקד המחוז, פקד התחנה, כוחות שמגיעים לסייע לנו. אתם מבינים בנקודת הזמן הזו, הפקד מלי, את מבינים בנקודת הזמן הזו בעצם את תמונת המצב, זאת אומרת העובדה שבעצם התחנה נופלת לידי מחבלים, גם במספרים יחסית גדולים, ושבעצם יש פה אירוע שהולך להימשך שעות ארוכות, והוא לא הולך להיות פשוט בכלל. לא, אנחנו לא יודעים שהאירוע הולך להיות ארוך מאוד. אנחנו יודעים שכן, יש איתנו מחבלים, והם כבר איתנו על הגג. אנחנו לא מודעים לכמות שלהם.
אבל אנחנו כבר מתחילים לחימה עצימה על הגג. אנחנו רק נכנסים לגג וכבר יש לחימה של שוטר שלי ושלי מול מחבלים שעלו, שתי מחבלים, אחד אנחנו הורגים במקום, השני גוסס, מנסה להגיע לנשק שלו ולהמשיך לחימה, אני קמה ויורה לו כדור, לוקחת ממנו את הכדור בראש, לוקחת ממנו את הנשק, זורקת אותו לשוטרים שלי כדי שיהיה לנו עוד תחמושת, סך הכל כולנו היינו רק עם אקדחים, ונשק ארוך אחד שמנצלים אותו בתחילת האירוע לירי החוצה, וגם בו התחמושת נגמרת. ואנחנו כל אחד עם האקדח שלו, אקדח במצב הטוב אולי שתי מחסניות, במצב הלא טוב מחסנית אחד עם 15 כדורים, והם מתוחכמים, הם עולים עם רימונים, זורקים עליהם רימונים, השוטרים שצורקים לי, מה לי? סליחה? צריך לומר גיבורים באמת על מלא, את מזכירה את הגיבורים שבאמת נלחמו שם, אחד מהם הוא רב נגד ירון מוריס דיין, זכרו לברכה, שנפל בקרב הזה בתחנת המשטרה בסדרות ב-15 בחודש למניינם, יום שלישי, י"ג בתשרי תשפ"א, שלישי הבא, כן, הכנסת ספר תורה בקריית גת, ספר תורה שאנחנו גם בערוץ 14 התרמנו את הצופים שלנו, בהחלט חשוב, גם אני אהיה באירוע הזה, בהחלט גיבורים אחד אחרי השני שם. אני רוצה באמת להודות לך בשם עם ישראל, לכולכם, לשוטרים, למי שעשה באמת את כל העבודה הזאת כדי שאנחנו נוכל כאן לחיות ושיהיו רק בשורות טובות. תודה רבה לכם על כל הגבורה הזו ועל הסיפור הזה שעוד יסופר רבות. תודה.